עוד כף וב, פתיחה לפירוש הסולם. וכל זה ייתכן רק בגר דה עולם הנקודים. מה זה כל זה? התיקון קווים. שם בחינת גר דה בינה. שהחסדים שלהם הם גר. הרי הם יצאו במקום עולם הצילות. שום מקום גר דה בינה. לכן המקום הזה יכול להיות מתוקן בתיקון קווים. להיותן אור חסדים מעצם מהותן. כי הן אינן מקבלות אור החוכמה לעולם. ממילא גם אם יבוא לשם אור חוכמה, הם לא ירצו לקבל אותו. כך שאין בעיה לעשות תיקון קווים במקום גרדי נקודים, ועוד כזה מקום גרדי בין. ולפיכך מספיקה קומת החסדים שיצאה למסך זה מלכות, לייחד בין בית הקווים ימין ושמאל זה בזה, במקום גרדי בין. ולהחזיר גר אל הספירות. מה זה גר? שלמות. למרות שיש שם קטנות ויש שם צמצום בית, אפשר להחזיר את ההרגשה של השלמות מטעם כי חפץ חסד. מה זה שלמות? שמטעם זה שאין חוכמה לא חסר לו. אין חוכמה ולא חסר לו כלום. למה? כי הוא גר דבינה. מה שכן בזן ספירות תחתונות שבעולם הניקודים, דהיינו מהפה ולמטה. שאין בחינת זה אירנפין, שעיקרו הוא הערת חוכמה בחסדים. הרי הן צריכות לחוכמה, וכיוון שהמלכות מעורבת בכל הספירות, אין הן יכולות לקבל חוכמה. ועל כן, איזה מלכות מעורבת בכל הספירות? המלכות לסיום רגלין שעלתה לפרסה, מעורבת בכל הספירות הן. לכן הן לא יכולות לקבל חוכמה. אבל למה הן לא יכולות לקבל חוכמה בשליש אמצעי דנאידק, אבל בשליש אמצעי דנאידק, ששם זה עד הנקודים בקטנות, לכאורה יכול להיות תיקון קווים. כי הן נמצאות למעלה מפרסה. אז מה מתכוון פה, כיוון שהמלכות מעורבת בכל הספירות, אין הן יכולות לקבל חוכמה, איזה מלכות? אותה המלכות שהייתה בניק ועיניים, שהיא מייצגת את הפרסה בראש, ובה שולטת מידת הדין, לכן היא שולטת על הבחינות האלה שמפה ולמטה, פה שנמצא בניק ועיניים. אם מסתכלים על עולם הניקודים, אנחנו רואים שבעולם הניקודים יצא בהתחלה ג' ראשים, כפי שהסברנו, ועכשיו הוא מדבר על ההבדל בין הראש די עולם הניקודים, שהוא בעצם כתר ואבא ואמא, לבין זד די ניקודים. זד די ניקודים יצאו עד הפרסה. ומפרסה פרסה ולמטה הציום רגלין, לא יצא עולם הניקודים. אנחנו רואים שבשליש עליון דנאידק יצא גר דנקודים. יסוד, שזה פרצוף הראשון, ראש הראשון דנקודים, הוא יצא למעלה מטבור, כרגע אנחנו לא מתייחסים אליו כראש דנקודים. אגב, הוא לא מוזכר בכלל בפתיחה. פה, בפתיחה לחומת הקבלה. פה הראש הזה, כתר ואבא ואמא, הם הראשים של נקודים, הם יצאו במקום שליש עליון דנאידק. הוא אומר שבהם היה תיקון קווים, אבל בזאת לא היה תיקון קווים. אנחנו שאלנו, מדוע? הרי הזאת הם גם למעלה מפרסה, למה שלא יהיה בהם תיקון קווים? איזה מלכות הוא אומר לנו ששולטת על התיקון קווים כך שהפרסה לא יכולה, כך שפה לא יכול להיות תיקון קווים? אז צריך לומר ככה, היות ובגלגלת בעיניים, המלכות שנמצאת פה, שעשתה זיווג,
היא עושה זיווג רק על גלגל תווי עיניים. לכן במלכות הזאת, בכל אחד מהמלכויות, יש שתי בחינות. מה שמעניין אותנו כרגע, זה יש התתאה של צמצום. זאת אומרת, יש בחינת מלכות שמצמצמת את האור. לכן כשהאור מגיע, המלכות שמצמצמת את האור עומדת פה ודוחה את האור לאחוריו. המלכות הזאת היא זו שמתפשטת לפה ולא נותנת אפשרות למטה ממנה שיהיה פה תיקון קביל. מה צריך כדי לעשות? להוריד אותה, צריך ליצור פה גדלות, לבטל אותה, אבל אם מבטלים אותה, מבטלים גם את זה. אבל נראה בהמשך שהיא חשבה באמת שהיא התבטלה בגדלות, חשבה באמת שהיא הפכה להיות ראש שלם בלי אפשרות לגלגלת הביניים ואחר, ואז בגוף שלה הייתה שבירת הכלים. מה שכתר עשה גדלות, זה לא הפריע, כי כתר הוא רוזנית לפשוט, הוא לא מתפשט לגוף. אבל כאשר במצב הזה אנחנו מדברים, אז היות והראש הוא למעלה ממקום המלכות, אז כל מה שלמעלה ממקום מצות של המלכות לא נפגע. לכן פה יכול להיות תיקון קווים ופה לא יכול להיות תיקון קווים. זה מהסיבה הזאת, יש עוד סיבות, תכף נמד עוד סיבות, אבל זה אני מצביע על הסיבה שהוא אומר לנו פה. שהוא אומר מה שאין כן בזן ספרות תחתונות שבעולם הניקודים שהן מבחינת זעיר אנפין, שמעיקרו הראת חוכמה וחסדים, הרי הן צריכות לחוכמה, וכיוון שהמלכות מעורבת בכל הספירות, איזה מלכות שעוד נמצאת בפה, אין הן יכולות לקבל חוכמה, ועל כן הן נמצאות בחיסרון ופגם, כל עוד שהחוכמה אינה מהירה בהן. ולפיכך אין קומת החסדים שיצא על מסר דה מלכות, דהיינו, שנעשה על כלים, זה ההשפעה בצמצום בית, מועילה להן כלל להשוות את בית הקווין ימין ושמאל זה לזה. שהרי דינים שבשמאל, שהם הדינים של המלכות שעלתה לבינה, פוגמים את קו הימין. דהיינו את החסדים, מי שרוצה רק להשפיע, הוא מרחיקים ממנו אור וגר. הרי שתיקון קווין דגר, אינו מועיל כלום לתקן את בית הקווים ימין ושמאל שבבק. מה זה בית הקווים של ימין ושמאל? שקו ימין אומר אני רוצה רק השפעה, קו שמאל אומר אני רוצה לקבל את כל החוכמה. לכן במצב הזה אין אפשרות לקבל את בחינת האור גם בימין וגם בשמאל. כי אם ייתנו לו רק חסדים הוא גם לא מסתפק, ואם ייתנו לו חוכמה הוא עלול לפגום, כך שהוא נמצא רק בלי סיפוק. כשאין סיפוק יש חשש לקליפות, יש חשש לאחיזה. כי אבק שבכל הספירות הוא מתקלות זירן בג'מה, שכל זמן שאין לו הערת חוכמה נמצא בחיסרון ופגם, כי רק אם הרעת חומה הוא הגיע לסיפור. אבל אני דוחה את האור וקיבלתי פה חפץ חסד, היא לא יכולה להשפיע אותו למטה, כי זה זון ושולט עליהם כבר רצון לקבל שיש הדין הזה. אז הדין שאל עם כן שני דברים. א', מזמן צמצום ב' בנקודות הסג, מלכות עלתה לכל ספירה וספירה ועשתה מציאות של צמצום ב' בכל הספירות. צמצום ב' הכוונה ב' קווים בכל הספירות, יצר מצב שבכל ספירה יש חיסרון, מה שלפני כן לא היה כך, היה רק חיסרון אחד בעקודים, וכל ת' ראשונות לא יצרו חיסרון, לא היה הצטק באור בהם. נראה אתה מקשיב? לאחר שמלכות עלתה לבינה, היא עשתה חיסרון בכל אחד ואחד מהספירות. תן לי
צילום. לאחר שנקודות השג התפשטו ומלכות עלתה לבינה, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצחות, יסוד, מה. מלכות עלתה לבינה, גם כל ספירה וספירה התחלקה. למה? כי מה שקורה באופן כללי קורה גם באופן פרטי. כל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. זאת אומרת שכל הפרטים שנמצאים בתוך הדבר הכללי הזה שהצטמצם, מצמצמים גם כל ספירה וספירה. מה זה מצמצמים? זאת אומרת לכל ספירה נהיה חיסרון, היות ובאופן כללי נהיה חיסרון בתפארת שיצרה חלל, אז בכל ספירה נהיה חלל, ולכן בכל ספירה נהיה חיסרון. לפני כן רק במלכות היה נקודה שמתחתיה אולי היה איזשהו חלל לא מורגש, לא ידוע, אבל היא הייתה רק נקודת חיסרון. ופה נוצר שכתר הזה בנוי מגלגלת בעיניים ואחר, ואחר פלא כבר לא מהירים, לא כמו קודם שכל הכתר העיר. וזה בגלל שכל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. לכל הפרטים יש צמצום. עכשיו כשבאים לעשות דיווג דקה, מה עושים? מה עולם הצילות? עולם נקודים. הוא עושה פה דיווג דקה ומתפשט עד הפרסה. אומר פה יש חפץ חסד. מאיפה הוא מקבל את זה? מלמעלה, מהכתר. היות שהכתר הוא בית להתלבשות, ובית להתלבשות זה בינה, מקבל מהבית להתלבשות חפץ חסד. אבל השאלה אם הוא יכול לתת החפץ הזה, חסד הזה לגוף. אומר לו, הגוף בנוי באותה צורה שבה היה בנוי כל הספירות, כי בכל ספירה מלכות עלתה לבינה, לכן גם בספירות פה מלכות עלתה לבינה. מה היה יכול להציל את זה שמלכות עלתה לבינה? מה זה מלכות עלתה לבינה? יש לי קו ימין, יש לי קו שמאל. קו ימין אומר רק השפעה, קו שמאל אומר אני רוצה לקבל את הכל. יש מחלוקת ביניהם, אין מי שינצח. מה יכול לנצח? להגיד שמאל יפסיק לפעול בצורה כזאת שרוצה את הכל, ימין יפסיק לפעול בצורה כזאת שרוצה לקבל את הכל, שרוצה להשפיע, סליחה. אלא מה יעשו? ימין יקבל ושמאל ידחה. שמאל דוחה וימין מקרב. איך זה ייתכן שהקבלה תהיה השפעה? וההשפעה תהיה זה שאני דוחה את הקבלה. ואז נוצר מצב שפה אין קו אמצעי, אבל פה כן יש קו אמצעי. פה יש ג' קווים, פה יש ב' קווים. על זה שאמרנו שאם היה בראש ג' קווים, למה אין בגוף מה שיש בראש? ועל זה נתנו תשובה, היות ויש פה רק בית א', ת' דאוביות לא מספיק האוביות להתפשט בגוף, אז מה שמלכות עלתה לכל ספירה וספירה פה עדיין מתקיים ואין מה שיתקן אותו. אבל תגיד גם פה בכתר חוכמה בינה עלה
כמו שראינו פה, מלכות לבינה, אלא צריך לומר שפה היה תיקון של חפץ חסד. התיקון של חפץ חסד יכול היה להיות פה, היות וקיבל אותו מבית התלבשות, אבל הגוף לא קיבל חפץ חסד. מה זה חפץ חסד? שאני חפץ בלהשפיע רק בחסדים. כן. חפץ חסד. שוק הוא לא רוצה להשפיע. חפץ חסד זה אומר שהוא מוותר על הקבלה, יש לו קבלה אבל הוא מוותר עליה. זה שונה לגמרי, זה זיווג דעקה כבר, זה לא טבע. זה לא הטבע שלו, הוא מוכן להסתפק בכך. שהחפץ חסד זה הסתפקות במועט, יש לו רצון, רק הוא מוכן לוותר עליו. יש לו את הכוח לוותר עליו, צריך כוח בשביל זה להשקיע מאמץ. כמה מזה הטבע שלו. לזה הוא נוצר. אז איך אנחנו אומרים? היות והבינה קטן לתכונה של חפץ חסד, אז כאשר אני פועל את האחוריים של בינה, או מקבל ממנה איזושהי הערה, אז יכול להיות כחפץ חסד. איפה, מי זה בינה? בדי התלבשות זה בינה. ראש הכתר יצא על בדי התלבשות, אז יש לו בינה. הוא יצא מהאוזן וישסות, זה נקרא בינה. כל יסות נקרא בדי התלבשות, כתר נקרא בדי התלבשות, זה בינה. לכן יש לו את הכוח של חפץ חסד. מאיפה יש לאלף, לאבא ואמא חפץ חסד, שנגיד שיש לו כוח של חפץ חסד? היות ואלף התקלל בזיווג עם בינה, עם בית, כי בית לא יכול לעשות לבד זיווג, לכן גם לאלף יש כוח של בית התלבשות. אבל כבר להשפיע אותו לגוף הוא לא יכול, כי אלף לא מתפשטת מיני ווי. לכן יש כוח של בינה גם לאלף התלבשות, דיינו לראש, ולכן לגרדי נקודים יש כוח של חפץ חסד.